שם המקום אלישבע. אלישבע היא הבת השביעית למשפחת יהודה, ממושב עמקה. עמקה הוא מושב הממוקם בצפון הארץ, בין עכו לנהריה. האחוזה נמצאת במקום שקט ופרטי, בין מטעי זיתים ונוף גלילי. במקום יחידות אירוח מיוחדות ומרווחות. היחידות מעוצבות בקו נקי. המרפסות ופינות הישיבה פונות לנוף. באחוזה בריכת שחייה עם תעלות גלישה ומערכת מלח חדישה. באזור מגוון מקומות בילוי ומסלולי טיול. מבצר יחיעם מסבא אופק. האחוזה מאפשרת אירוח זוגי משפחתי וקבוצתי. באווירה כפרית אך יוקרתית.